שלום, אני עמרי קרן לפידות, מארחים יוגן בתל אביב, היום עם הסוני A9, המצלמה שכולכם ציפיתם לה, שנמצאת אצלנו במלאי. אז מה המצלמה הזאת מציעה לכם ולכן, קהל הצלמות והצלמים? בגדול זו המצלמה הכי מהירה שיצאה עד היום לשוק מבחינת צילום עוקב. זאת אומרת, היא מצלמת 20 פריימים בשנייה, קובצי רו 24 מגה פיקסל כפול 20 פעמים בשנייה. היא עושה את זה בעזרת טכנולוגיה חדשה גם בתחום החיישנים וגם בתחום השאטר. זו המצלמה שמביאה לידי השימוש הנרחב ביותר את השאטר האלקטרוני, ומאפשרת לא רק צילום בכאלה מהירויות, אלא גם אפס בלקאוט בעינית. חשוב רגע להבין מה זה אומר. המבט דרך העינית, כאשר מצלמים דרך השאטר האלקטרוני, נראה כאילו לא מצלמים כלל, אין בלקאוט. המצלמה מצלמת והעינית ממשיכה לשדר כרגיל את מה שקורה בסצנה. זה מאפשר עיכוב ברמה אחרת אחרי הפריים ואחרי מה שקורה. למצלמה הזאת יש מערכת של מאות נקודות פוקוס פייס דיטקשן, קצת טובה יותר מזאת של ה-A7R2 למי שמכיר. בנוסף, החיישן שלה יושב על מייצב 5 צירים, כמו שהתרגלנו במצלמות סוני האחרונות, שאמור לתת יתרון של 5 סטופים במקרים המיטביים, ואולי קצת פחות במקרים פחות טובים, אבל בהחלט עוזר, וכמובן עובד על כל עדשה של סוני, של חברה אחרת. סוני שינו לחלוטין את המבנה הפיזי של המצלמה, נוסף ג'ויסטיק על גב המצלמה כדי לשלוט בבחירת נקודות הפוקוס, נוספה גלגלת מצבים חדשה שמשלבת את השליטה בדרייב מודס, איזה מהירות צילום אתם רוצים, ובמערך הפוקוס. לסוני יש המון אפשרויות של סידור נקודות הפוקוס ובחירה אוטומטית ביניהם, עכשיו לא צריך להיכנס לתפריטים, זה נמצא ממש מתחת לגלגלת המצבים. לראשונה בסוני המצלמה מאפשרת צילום לשני כרטיסי SD במקביל, אחד UHS 2 והשני UHS 1, מה שמאפשר גיבוי כבר בשלב הצילום. המצלמה נותנת וידאו 4K שמגיע מהחיישן כולו, ללא קרופ בכלל ב-24p ועם קרופ קטן ב-30p. זה 4K oversampled מ-6K, מה שנותן תוצאה מעט יותר חדה ממצלמות שמצלמות 4K רגיל. המצלמה הזאת דוחפת את המעטפת בכל מה שקשור לצילום מהיר, וצריך לשים לב שהאפשרויות שהיא נותנת עם עדשות בית של סוני ועם המערכת הכללית של סוני לא תמיד יכולות לבוא לידי ביטוי כשעובדים עם עדשות מתואמות. זה אומר שנניח עדשות שמתואמות בטובי המתאמים שיש, נניח מטאבונס 4 או 5, עדיין יצלמו ב10 פריימים בשנייה ולא ב20. צלמי אירועים וצלמי סטודיו צריכים לשים לב שסינכרון עם פלאשים מתאפשר רק בשימוש בשאטר המכני, מה שמוריד את קצב הצילום ל5 פריימים בשנייה. בסופו של יום מדובר במצלמה ייעודית מאוד לצילום סטילס מהיר. זה אומר שמי שצריך צילום טכני ברמה הגבוהה ביותר, ה-A7R2 כנראה תיתן לו שירות קצת יותר טוב. מי שצריך וידאו ברמה הגבוהה ביותר, יכול להיות שימצא את כל מה שהוא צריך ב-A7S2. אבל למי שצריך את הצילום המהיר ביותר האפשרי היום, במצלמה קומפקטית, שקטה לחלוטין, המצלמה הזאת נותנת חבילה שאין באף מצלמה אחרת נכון להיום. המצלמה הזאת יכולה להתאים לצלמי ספורט, יכולה להתאים לצלמי אירועים, יכולה להתאים לצלמי חדשות. היתרונות שלה של צילום שקט ומהיר יכולים לבוא לידי ביטוי מעולה, בעיקר עם עדשות בית של סוני, גם עם עדשות אחרות ברמה טיפה נמוכה יותר, ובכל זאת מאוד מאוד גבוהה. עדיין אין המון מצלמות שמצלמות 10 פריימים בשנייה ב-24 מגה פיקסל. אנחנו באחים יוגן מזמינים אתכם להגיע לחנות, להרים טלפון, לבדוק מתי תהיה בהשכרה, להשכיר, לקנות, לבוא להסתכל, לבוא לנסות את העדשות שלכם עם המתאם שלכם כדי לראות מה בדיוק זה נותן. להתראות.